אהלן, איך יוצרים, או סליחה, שאלה, למה להוריד מחירים לא עושה טוב לא למותג שלך ולא לעצמך ולא למוצר שלך? למה להוריד מחירים לא עושה טוב? אחת הסיבות העיקריות היא שברגע שאנחנו מורידים מחיר, אנחנו לא הורדנו מחיר, אנחנו לא גורמים לדבר הזה, למוצר שלנו, להיות, שאנשים ירצו אותו יותר. למה? אוקיי? אז לפני שנענה למה, אני רוצה להסביר איך הגעתי לדבר הזה. הרבה אנשים, אני רואה המון אנשים, יש אנשים שמוכרים קורסים, אנשים שמוכרים תוכניות, אנשים שמוכרים ליוויים, אנשים שמוכרים המון המון דברים, גם אני עושה את זה. אבל, הטעות שרוב בעלי העסקים עושים, הטעות היא שהם קודם כל מייצרים את המוצר, אחרי זה מזהים איפה הקהל, ורק אז הם מתחילים למכור לו. במקום לעבוד הפוך, לזהות מי הקהל, לבדוק מה הוא רוצה, ולבדוק אם מה שיש לי, הידע שיש לי, באמת עוזר לאותו קהל לפתור את הבעיה שיש לו. אוקיי? אז זה דבר אחד. דבר השני, בעלי עסקים שעובדים בצורה ההפוכה והלא נכונה, שהם קודם כל יוצרים מוצר, ואחרי זה הם מנסים לשווק אותו, הם נופלים בבור הכי עמוק, או בחדר הכי חשוך, שזה החדר של המחיר, אוקיי? הבור של המחיר. הם חושבים שהם יוכלו ליצור בלאסט של לקוחות, נהר של לקוחות שיבואו לרכוש את המוצר שלהם, בגלל שהם מציעים הנחה, או אפילו בחינם. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יצאתם לדייט עם איזה מישהו או מישהי, אוקיי? והם אומרים לכם, תבואו, ארוחה חינם עליי. פוגש אתכם מישהו ברחוב, אומר לכם, ארוחה חינם עליי, בואו לשבת איתי במסעדה. האם אתם תלכו? אם אתם לא מכירים את הבן אדם, אוקיי? והוא לא נראה לכם מעניין, או סקסי, או whatever, אז אתם, גם אם ישלם לכם שתי ארוחות, ויזמין אתכם 5 פעמים למסעדה, אתם לא תלכו, אוקיי? וגם אם יש כאלה כאן שאומרים, מה פתאום, ארוחה חינם, אני הולך? אז כן, אתה תלך פעם אחת, ואתה לא תחזור לקנות או לשבת עם אותו בן אדם לארוחה. למה? כי החינם לא באמת מוכר. מה הוא כן עושה? וזה דן אריאלי כתב בספר שלו, לא רציונלי ולא במקרה, הוא אומר שחינם מאוד, עובד מאוד מהר על המוח שלנו, אוקיי? זה אומר שהחינם הוא הטריגר שמפעיל אותנו לבחון את האפשרות. אוקיי? הוא עשה ניסוי באוניברסיטת דיוק, הוא שם שתי שולחנות, שולחן אחד עם ממתקי הרשיז כאלה, והוא הזמין את הסטודנטים לבוא לקחת ממתקי הרשיז. אוקיי? היה שני שולחנות, שולחן אחד של הרשיז שוקולד חלב, ואחד של הרשיז שוקולד מריר. אוקיי? ביום הראשון, השוקולד חלב, הרשיז שוקולד חלב, עלה 2 סנט, והארשיז שוקולד מריר עלה סנט אחד, אוקיי? מסתבר שרוב האנשים הסכימו לקנות ב2 סנט, שזה יותר יקר, את השוקולד חלב, כי הם פשוט אוהבים את השוקולד חלב. יום למחרת הוא שם עוד פעם 2 שולחנות, והפעם המחיר של הוא הוריד את כל המחירים בסנט אחד. המחיר של שוקולד חלב היה סנט אחד, והמחיר של שוקולד מריר היה בחינם, אוקיי? מה קרה? מה אתם חושבים? רובכם בטח חושבים, יותר אנשים הלכו לחינם. אז זה לא נכון. מה שקרה הוא נכון שכמות השוקולדים של הרשיז, שוקולד חלב, שוקולד מריר, הכמות של השוקולדים של הרשיז, שוקולד חלב, הייתה יותר גדולה, כי המחיר קצת היה יותר נמוך. עדיין, באופציה החינמית שלהם, שזה שוקולד מריר, הכמות הייתה אותה כמות, זאת אומרת, אנשים פחות ניגשו לשולחן הזה. ואז הוא עשה את הניסוי השלישי. הוא אמר, אני לוקח את השוקולד המריר, הופך אותו לסנט, ושוקולד חלב הופך אותו לסנט, אוקיי? ועדיין, אותם תוצאות, יותר שוקולד חלב, את השוקולד מריר הוא העלה ל2 סנט, ואת השוקולד חלב הוא שם בסנט אחד, ועדיין שוקולד חלב קנו יותר, אפשר להגיד עוד פעם שזה המחיר יותר זול. ואז הוא העלה את המחיר של שוקולד חלב ל-5 סנט, המחיר של שוקולד מריר היה סנט אחד,
ועדיין כמות הרכישות של שוקולד הרשיז, החלב, הייתה יותר גבוהה. מה זה בא ללמד אותנו? שהמחיר זה לא משהו שנתפס בצורה מאוד מאוד חזקה אצל הלקוחות שלנו. מה שכן נתפס זה הבנפיט שלהם, מה הרווח שלהם הפנימי, אוקיי? אם כדי לבנות את הרצון של אנשים למוצרים שלנו ולשירותים שלנו, אנחנו צריכים להכיר קודם כל את הלקוח שלנו בצורה הכי, הכי טובה שאנחנו יכולים. ברגע שנכיר את הלקוח שלנו בצורה הכי הכי טובה, אנחנו באמת נוביל ונדע בדיוק מה הוא צריך, ומה שהוא צריך זה מה שניתן לו, אוקיי? עכשיו, זה דבר אחד, להכיר את הקהל. הדבר השני זה לבנות את הצורך, אוקיי? גם אם אני עכשיו סתם נמצא במצודה, אוקיי? ואני אומר לכולם, כל מי שיגיע לפה בשעה הקרובה לבוא להגיד לי שלום, יקבל ממני 100 שקל, אוקיי? אף אחד לא יבוא, אתם יודעים למה? כי לאף אחד מכם אין את הצורך האמיתי לבוא לפה. גם בשביל 100 שקל, אתם לא הייתם באים לפה. גם אם הייתי אומר 500 שקל, גם אם הייתי אומר 1,000 שקל, אנשים לא היו מגיעים לפה. מעטים היו מגיעים לפה, ממש מעטים. אבל אנחנו לא מדברים בשיווק ובמחירות, אנחנו לא מדברים על מעטים. אנחנו מדברים על מסות, על חבורה של אנשים שבאים וקונים את המוצר או את השירות שלנו, וכדי לבנות את הרצון הזה שלהם למוצר או לשירות שלנו, אנחנו צריכים ליצור אותו. איך אנחנו יוצרים אותו? על ידי זה שאנחנו חושפים את עצמנו, מי אנחנו, מה אנחנו, כמו שאני עושה את הלייבים האלה. חושפים את הידע שלנו, ומאפשרים לאנשים לבוא ולאכול מתוך השולחן שלנו, אוקיי? אז נכון שלאכול מתוך השולחן שלנו הם יקבלו, חלק מהדברים יהיו ללא עלות, כי אנחנו רוצים להפיץ את הבשורה שלנו, להפיץ את המידע שלנו החוצה, אבל כשאנשים רוצים להיכנס לתוך הבית שלנו, לתוך המצודה שלנו, לתוך החדר שלנו, אז הם כן יצטרכו לשלם. למה? כי יש דברים שכן אתם תחשפו לקהל ללא עלות, ויש דברים שאתם לא תסכימו לחשוף את זה גם אם אנשים יבקשו שזה יהיה בחינם. עכשיו עוד דבר, אני רוצה לספר לכם שיחה שהייתה לי הבוקר עם מישהי. היא שאלה אותי, זה גם מתקשר לעולם הזה של חינם, היא שאלה אותי לגבי לקוחות אחרים שלי, איך הם מרוויחים, אוקיי? מה התוכנית עבודה שלהם, איך הם מרוויחים? אז הלקוחות האלה נראה מבחוץ שהם נותנים הכל בחינם לגמרי. מה הרווח שלהם? זה מה שהיא שאלה. מה הרווח של אותם לקוחות? למה הם עושים את מה שהם עושים? אז אני הסברתי לה שבהסתכלות חיצונית, מישהו שמסתכל מחוץ לעסק שלהם, מסתכל על העסק שלהם ואומר, לא ברור לי, הם הכל שם בחינם. הם נותנים הדרכה בחינם, נותנים הרצאה בחינם, הם עושים איתך שיחת טלפון בחינם, הכל בחינם, הכל זה. מה הרווח שלהם? אז אמרתי לה, קודם כל, אני לא חושף מה הלקוחות שלי, מה הרווח של כל אחד מהלקוחות שלי, זה דבר אחד. ודבר שני, בואי נבדוק את זה ביחד. אם יש לך קהל של לקוחות, אוקיי? ואת יודעת מה הם רוצים. ואת יודעת שכשהם רוצים משהו, כדי למשוך אותם, אנחנו נצטרך לשים משהו בחינם, אוקיי? כמו שיש לנו בסופר, אנשים רוצים לדחוף לנו, למכור לנו יוגורט, אז כדי למכור לנו את היוגורט, הם נותנים לנו דוגמית, אוקיי? למה? כי במקרר ליד יש את היוגורט שבו אותו מוכרים בכסף, אוקיי? הדוגמית הזאת היא זה הצד החינמי. וכשנותנים לנו את הצד החינמי, הם לא חושבים על וואי, איזה פרייר אני שנתתי משהו חינמי, אלא הם חושבים על איך נתתי משהו חינמי, אבל הרווח הגדול שלי מגיע אחרי זה. וזה שיווק נכון, אוקיי? לא להסתכל על כמה אני נותן חינם, אלא על מה הרווח של הלקוח שלי בהמשך הדרך, אוקיי? אם הלקוח שלי יאהב את מה שאני מציע לו, אז הוא יקנה ממני עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז זה אולי.